זו הסוללה. אני הולכת עכשיו על הסוללה. מרבדי פרחים בצד מערב. כאן סיפון העביר מים מצד מזרח של הסכר לצד הזה, לצד מערב, וכאן הייתה מקשת אבטיחים. עכשיו אני רואה כאן עצי אשל וכמובן מלוח. זה הצד שבו ממנו מגיעים המים, ממנו מגיעים השיטפונות. אני חושבת שהצמחייה היא כל כך עבודה כאן, שכל שיטפון נשאב על ידי הצמחים. אני רואה שיש כאן אקציות, מלוח כמובן, אשלים, ועל זה בודה אמר, כדי לנקות את הסכר ולהפוך אותו לאגם, כמו שהוא רצה, כמו שהוא חלם שיהיה, אני מאוד מקווה שהם ינקו כאן, יציבו שלט ויזכרו את בודה, כל מה שהוא עשה למען נגב ירוק ופורח. ומה שהוא אמר בזמנו, שכדי לנקות את אגן הניקוז של הסכר, מה שאנחנו רואים עכשיו, צריך להכניס ראשית כל עיזים וגמלים, עיזים כדי שיאכלו את השיחים היותר קשים, גמלים כדי שיאכלו מלמעלה, ובסוף בסוף להביא כבשים שיאכלו את העשבים העדינים יותר למטה. מאוד מאוד יפה כאן עכשיו, אני מאוד נהנית להיות כאן, מאוד נהנית.